I got them EH Games. זוז טיפה. אוקיי, מוכן? היי, הגעתם ל-EH Gaming, והיום אנחנו עושים את אתגר השבוע. אז האתגר של היום הוא... שיט, רגע, איך קוראים לו? האתגר השבוע של היום זה אתגר של מישהו שהוא מישהו. מישהו שהוא מישהו. אוקיי, אז אתגר השבוע בא מ... אתגר השבוע שלנו מגיע מ... TWW123 דג מלוח. רגע, אין לו דג מלוח בשם. כבר אמרנו את הבדיחה הזאת. אוקיי, אז לא משנה. הוא קיבל על האתגר ועל העונש 8 לייקים. 8 לייקים. אוקיי, הוא קיבל 8 לייקים על הדבר הזה. והאתגר הוא כל אחד שם 5 קרח בפה. אני לא יודע אם זה קוביות, עיגולים, משולשים. 5 קרח בפה, והראשון שהם מוציא אותם מהפה הם מפסיד. העונש, להתקלח רק עם שמפו בלי מים. רק עם שמפו בלי מים. בואו נתחיל את זה. בואו נעשה את זה. בואו נתחיל. ממתי אנחנו אומרים בואו נתחיל? רק במשחקים. כמו תמיד אומרים בואו נתחיל. אז בואו נתחיל. אין דבר כזה בואו נעשה את זה, אין דבר כזה, לא נמצא בעולם. מה? בואו נעשה את זה. מה, אני בטוח. טוב, אז אלה הקרח, זה לא קוביות, אם אתם רואים. זה לא משנה, אנחנו חתכנו. עיגולים כאלה. כן, אנחנו נתפשר 5-5. אז כל אחד שם 5, יש פה 10. יאללה, בואו נתחיל, מי שמוציא, מוציא. טוב, יאללה. 1. לא נראה לי להצליח. 1. 2. מה? זה כואב. לא, אני נקור. 3. זונה. הנה, הנה. אה, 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 אני אוכל! אוקיי, אני חנקתי, אוקיי, כן. רגע, פה אני מתמגר. היום! היום! אם נשאר רק מים? בואי. ראשי? לא ידוע כאילו? ראשי. אז תן לי את הגדר. נראה לי לא יהיה מפחיד. נראה לי שמה זה סודה. מה? נראה לי לא יהיה מפחיד, אבל... נראה לי שכמה זה סודה. כי זה חלק לי מהפה. גם אני. לקחתי גדולים, כאלה. גם אני, גם אני, גם אני לקחתם. נראה לי גוף תחזור. נראה לי גוף תחזור. אז מה? מה קורה? לא יפה הרבה? תשמע, בתכלס? התרגלנו. אה, זהו. תיסער. כמה נגע לבושם? טוב, נגמר לי, זהו. אין מה, אני לא. לא, אל תבלע, אז יש מצב שאולי אני מנצח? למה רע? קטע לא... קטע... זה? למה זה נראה כאילו לא רואים אותנו כאילו? אז כפי שראיתם, שתינו עושים את העונש, ביי, סתם לא. אבל זה משהו פה לא הגיוני, כאילו, לא שתינו אומרים, אנחנו שתינו אומרים לא לעשות את העונש, כי אף אחד לא נפסד. כן, אבל הם רוצים לראות, אז...
לא, סתם חכה. אני מתקלח ביחד עם שמפו, מה הבעיה? שנייה, למה אני מרגיש? לא נשמע טוב. אוקיי, אז תודה שצפיתם, סתם לא. אנחנו שתינו ניצחנו, אז שתינו נעשה את העונש. איך זה הגיוני? זה לא הגיוני, אבל זה קורה. זה קורה, אז בואו תראו. אוקיי, אוקיי, אז כן, זאת המקלחת שלי. בגד ים. יש לנו בגדי ים. אם אתם רואים, אני אפשר לקפוץ. כן, זה... אוקיי, אנחנו... מתקלחים בשמפו ביחד, יאללה. רק שמפו. אז כאילו, חכו שנייה. נעשה כאילו פה רגע. היי, אוו! בוא נעשה את זה. ואז נשים את זה פה, כאילו. וואו! אוקיי, סתם. אוקיי, אז כן. מוכנים? אני לא. רגע, אז אני שם לך על מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, ביחד. וואו, נגיד, רק גם לך יש לך טוב? עשיתי לו ככה. שלוש. עכשיו נחליף. שלוש, שתיים, אחת. לא, אין מספיק, תשים עליך גם. שים עליך, שים עליך. שלא יהיה על הפנים, אליה. כמה שמת מלא? כן, כן. בוא, בוא, תפסיק. רגע! זה כנראה מצחיק. רגע, נראה לי. רגע, בואי נצליח גם על הגוף. מה על הגוף? לא, זה נזל. זה צריך לחוף. וואו! אוקיי, זה מתחיל לנזול לפה. אתה רואה את זה? עכשיו על הגוף. מה על הגוף? טיפה, טיפה! חצי בקבוק יצא. עזוב את זה. לא צריך על הגוף, אמרו רק שם פה. הכל הגוף, די, די. ואין לי עוד כמה צעד. אליאן, חכה רגע, אבל לא! אוי, זה יותר מדי. פאקי, שידרק סבון. עכשיו בוא נשפשף, אני שמחה. פאק! מציצי! מציצי! אוקיי, צריך להסתבן, אליאן. יא, בוא, בוא נשתה. בוא כל הראש. רוצה לך לשני או לא? רגע. אומי גאד, זה כזה לא סקסי. למה זה כן? לא? בוא. טוב, הראש. זה זה, מה? רגע, יש לך כל כך הרבה. יש פה יותר מדי. תראה את זה, צריך להעביר את זה אחורה. וואי, יש לך אחי מלא. כן, אני אומר לך. אני מוסיף לעצמי טיפה. וואו, אני יכול להחליק פה. זה הראשון שצריך לרוק לך. רגע, עזוב את הרוק. ניפול. תראה, אתה גבר ללכת שם? כן. בואו נעשה תמונה. אוו, פאקי. וואי, כמה שיער יש לי. בואו נעשה תמונה. רגע, הגוף שלי. אתה טיפול, בוא רגע, חכה. נראה סרטון. צריך להסתבן כל הזמן. הופה, אני אפשר. נעשה משהו? אחרי זה, אחרי זה נסתכל את עצמנו. חכה, לא סיימנו. סופר סריע! אליאן. מה? לא סיימנו. אתה שושב, תעשה קצר. שיהיה כמוך, אבל. תעשה קצר. ממש, תיקח מהגב. יש לך מלא, אני אין לי. הנה, יש לי. אני אעשה ציצים. וואו, זה יותר לא נורמלי. אני אעשה ציצים ענקיים. די, די. תראו אותו רגע, אני מסתיר. יומותי! אתה מחליק. נשים פה פופיק. מה, ממש שפשף? נו, בוא נעשה רגע תמונה. כן, אתה טוב בזה, אתה לא יודע, אתה לא טוב בלשפשף. אה, טוב בלשפשף. נו, יאללה, ככה. בוא! חכה, אני עושה ציצים. די, זה אוקיי. אוקיי. רגע, אני מחליק שלה. אני לא יכול להתקדם. אה! אוו, שנכנסת לי, לא? אני צוחק מוזר. שיט, אני לא רוצה לדרוך פה, אבל... זה בסדר, אחרי זה נשתוק. וואי, יש פה מלא. תסיק. וואי, שיט, פאק. איזה צחוק, יש. מה הצחוק הזה? לא יודע, אני מוציא החוצה ואז לוקח אחורה. איך אתה עושה? תסיק, זוז רגע. אל תיגע, לא רוצה. בסדר, יאללה. טוב. זה בסדר. טוב. אני אתן ללמוד לצחוק. Oh.
הנה, אני שותף. אתה שוגר. זה חם לך? זה קר. זה קר. יאו, איזה ארוך! יאללה, צריך ראש. עיניים! זוז! תביא מים! מים, לא! כמה יש לו? עוד! רגע! ככה בי, תרגע! הרגע, אבל לא... לא, אין נכון. וואו! זה פאק! שאתה את הראש לך בפנים שלי? רגע, רגע! רגע, אני צריך... לא, אין לאן! מה אתה עושה? תוזיל את המים רגע! אני הייתי עוד צבוע! איפה אתה? פה, פה, עושים. כן, כן, כן. זהו, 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 רגע, רגע, תן לי, תן לי. אתה נראה לי מאוד אותי, אבל עכשיו. מה אני כן אהוב? בוא, בוא, רגע. נעשה עליך, דוד. לא, אני... דוד, אתה עשית עליי. לא, נפל פתח, וואו, וואו. כן, תפתח. אוי, די, די, די. תפתח, מלא. תפתח. רגע, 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 גם יש לי? פאק, התחסתי לייף! סורי! זה בעיה עם דוש שלך. וואי, שלא יהיו אופן הצפתים. אוו, דמת. רגע, אף פעם בזה מה? לא, תמשיך. תן לעשות. שבו. זה נכון, זה נעים את זה. אז ההורים שבאים ו... אם ההורים שלי באים עכשיו, זה מביא. מה זה כל הסבון? רגע, תתפק. זה מה, אני אלמיך טיפה את הדוש כזה, שזה לא יפריע. אנחנו אחי, אני רק לא מזמן אמרתי שאנחנו לא מספיק משוגעים באינטרנט. לא משנה, לא משנה. שליפלות, להפליט? לא, זה לא יוצא. סתם, כן, אתה עושה. אומי גאד, איך זה נשמע? אתה יודע מה, על זה? מה על זה? אתה יכול לעשות ממני צחוק באינטרנט? לא על זה, זובי. לא, מה אתה שמותך? קל, ממש קל. אתה חושב לך? כיף, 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 זה משנה. מה אתה חושב אותו נעים עליי? אה, איזה נעים, אתה לא מבין. אתה לא גבר מספיק בשביל זה. לא מספיק. רגע, אל תעשה לבית. טוב, אני? טוב, אני? אני עושה לך. נראה לי כדאי שכשנצא צריך להירוע. טוב, אני עדיין מסוגל, אני חושב שתמונתי. איפה? מלא. תמות פה. ניש מלא. תמות פה. יש לך בבית צחי, וזה. וזה, נראה לי. אוי, תבין. תבין. מלאבי. רגע. לא, תקשיב, קודם כל זה שדר של אמא שלי ואבא שלי, כאילו לא, אח שלי ושלי. איפה שלך? שלי למעלה. וואי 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 וואי. תראה את זה. מה, לא הולך לעלות למעלה, אני אראה, אני יכול להביא חדש, אבל... מה תהיה? טוב, אני אשתמש בזה. מה זה? נשאר פה רגע. לא, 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 או, או, זל. מזל שיש מגן כמו שלי. אוקיי! ביי. אז כן, אז כמו שראיתם, אנחנו התקלחנו ביחד. השתגענו כמו מטורפים, היה כאילו... טיפה שינינו את החוקים של העונש, אבל טיפה זה לא בא... לא זה. מה טיפים? מה שינינו? טיפים? מה שינינו?
שהתקלחנו לגמרי, כאילו, ביחד. בסדר, מה, הוא ציפש לי שאין שבוע ככה? וגם שמנו סבון, כאילו, וזה. נו! בסדר! אמרתי טיפה! אמרתי טיפה! לא אמרתי טיפה! אמרתי טיפה! הוא חושב שאם אנחנו שמים סבון ולא שמפו... אה, זה לא נכון, זה לא מה שהוא ביקש! אוקיי, אז תודה שצפיתם. טובה שצפיתם. טוב, תודה שצפיתם. לא, עכשיו אנחנו רצינים. תעשו לייק, סאבסקרייב. איך אפשר לעשות סאבסקרייב לדבר הזה? לדבר הזה. די! כן, אוקיי, אז תקשיבו, אנחנו מאוד מאוד מקווים שנהנתם, כי אם לא סתם אנחנו התקלחנו כמו מפגרים. זה היה כיף. לא, זה באמת היה כיף. כן, יש מעין כמו. תהיה בפרק הבא. אוקיי, אז באמת מקווים שנהנתם, תעשו לייק, סאבסקרייב, תגיבו, ונתראה בפרק הבא. אז יאללה, ביי!